ערב טוב לכולם, אנחנו מתחילים בעזרת השם פרשת ויחי שמסיימת את חומש בראשית. ספרם של אבות, ספר הישר. ובשבוע הבא ברצות השם יתברך נתחיל את חומש שמות, חומש הגלות והגאולה, כפי שהוא נקרא בלשון רבותינו. היינו רוצים לעמוד על נקודה אחת שמאירים כאן המפרשים, החל מהראשונים ועובר גם להרבה מפרשים אחרים כמו אחידו, רבי דוד אזולאי ועוד. התורה מדברת כאן על חייו של יעקב אבינו, סיום שנותיו של יעקב אבינו. ויחי יעקב, דבר מעניין שכותבים רבותינו, ששני פרשיות שעוסקות בימים של אבותינו נקראים בשם חיים. האחד זה חיי שרה, והשני פרשת ויחי, שניהם נקראים בשם חיים. א' כל ללמד אותנו שעיקר שנותיו של האדם זה לאחר שהוא מסיים את חייו. זה עיקר שנותיו וזה עיקר תפקידו של האדם, כאן הוא נמצא זמן קצור, עד 120 שנה, אבל עיקר שנותיו של האדם, כל מה שהוא חי כאן, נחנה ופרוזדור כדי שייכנס את רקלין, זה הדבר המרכזי שהוא נמצא כאן עבור העולם הבא. אומרת התורה, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 שנה, 40 ומעט שנה. השאלה הראשונה ששואל בעל הטורים כאן בפרשה, והיא שאלה נכונה מאוד, בכל אחד מהמקומות שהתורה מונה את ימי ושנותיהם של צדיקים, החל מפרשת חיי שרה, והיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה ו-7 שנים. קודם מופיע המספר הגדול, אחרי זה 100 זה במאיות, אחרי זה 20 בעשרות ואחרי זה ביחידות 7. שקוראים בסוף הפרשה את פטירתו של אברהם אבינו, אומרת התורה שאברהם אבינו חי 100 שנה, 70 שנה ו-5 שנים. אצל יצחק אבינו אומרת התורה שהוא חי 180 שנה. תמיד מתחילים מהמספר הגדול, יורד למספר הקטן. 100 שנה, 20 שנה ו-7 שנים. כאן אצל יעקב אבינו, התורה מונה להפך, מתחילים מהקטן אל הגדול. הוא חי, אומרת התורה, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים, ו-40 ומעט שנה. יוצא שמתחילים מהמספר הנמוך, הקטן, אל המספר הגדול. ושואל בעל הטורים, למה זה? אומר בעל הטורים תשובה, בגלל שחייו של יעקב אבינו היו חיים רעים, לא היו לו חיים טובים, והיות והיו לו חיים לא טובים, וחייו היו מרים, כמו שהוא בעצמו התלונן בפרשה הקודמת, בפני פרעה שמעט ורעים היו השנים שלו, לכן המנויים החיים בצורה כזאת, כי החיים שלו היו חיים קשים, כך כותב בעל הטורים. ולמה באמת התקצרו ימיו של יעקב אבינו? כל אחד מהאבות היה צריך לחיות 180 שנה, כך כתוב בדברי רבותינו. אברהם אבינו נלקח 5 שנים קודם הזמן, חז"ל אומרים שהסיבה שהוא נלקח, כיוון שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו שהוא ייקבר בשיבה טובה, וכדי שלא יראה את הבן שלו יוצא לתרבות רעה, לכן הורידו לו 5 שנים מהחיים שלו, אז לכן הוא חי 175 שנה. ותראה, יעקב אבינו חי 33 שנים פחות מאבא שלו. חז"ל הקדושים אומרים שהאבא מקנה לילדים, האבא מקנה להם שנות חיים. דהיינו, אם האבא חי מספר שנים מסוים, אז הוא מקנה את הימים שהוא היה לו, הוא מקנה את זה לילדים שלו. ולכן, ברגע שהאבא חי בתקופת חיים מסוימת, אז הילדים בדרך כלל חיים אותה זמן, אותה קצובת זמן. והאדם צריך לחשוש, כתוב בחז"ל, 5 שנים לפני פטירת אבא שלו או אמא שלו, או 5 שנים אחרי פטירת אבא שלו או אמא שלו. ראינו בפרשת חיי שרה שקרא יצחק אבינו לעשיו כדי לברך אותו, מתי זה היה? שהוא הגיע לגיל 123 שנים. שואלים חז"ל, מה הוא מהר לברך אותו?
התשובה היא, הוא אמר, הגעתי לחמש שנים לפני זמן הפטירה של אמא שלי, שנפטרה בגיל 127, ולכן הוא רצה לברך אותו. והשאלה, מה קרה כאן, שיעקובינו נלקח מן העולם בטרם עת, אם אבא שלו נפטר בגיל 180 שנה, אז מה קרה שהוא נסתלק מן העולם 33 שנים, פחות מאשר אבא שלו היה חי? זו השאלה ששואל בעל התורים במקום. והתשובה שהוא נותן, כי יעקב אבינו, ברגע שנמצא, הגיע אליו לבן ואמר לו שהטרפים שהיו לו נעלמו מאיתו, הוא אמר, את אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה, ויות ורוצים מהפה שלו לא יחיה, כתוב חז"ל שאדם אסור לו לקלל. למה? כתוב בפסוק שקללת חינם לא תבוא. אדם לפעמים מקלל מישהו וזה חוזר עליו. ולכן היות והוא אמר לא יחיה, יחיה בגימטריה 33, י' י' פעמיים זה 20, ועוד ח' זה 8, ועוד ה' זה 3, זה 5, ביחד הגעת ל-33 שנים, כי אמר את אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה. אז מצאנו כאן את הנקודה הזאת, הפחיתו לו 33 שנים משנות חייו. תירוץ נוסף מופיע בדעת זקנים מבעלי התוספות, שירדו לו 33 שנות חיים, בגלל שיעקב אבינו התלונן בפני פרעה. מעט ורעים היו השנים, אומר הדעת זקנים, שתספור את מספר התיבות שנמצאות כאן, תמצא שיש כאן 33 תיבות בתלונה. והיות ויש כאן 33 תיבות במילים שהוא אמר, אז כל מילה שהוא אמר הורידו לו שנה אחת. בא רבי חיים שמואלביץ בספר השיחות שלו ואומר, אני ספרתי ולא מצאתי את המספר הזה, אז איך הגעת ל-33? אומר רבי חיים שמואלביץ, זה נכנס עם השאלה של פרעה. פרעה שאל אותו, כמה ימי שני חייך? גם זה נכנס בשאלה. אומר רבי חיים שמואלביץ, למה? כי בן אדם שבא עם פרצוף דפוק, אז מיד שואלים, מה עבר עליך, נכון? אז אם הוא בא עם בפוק כזה, פרצוף נמוך כזה, פרצוף ירוד, שואל אותו, מה עובר עליך? עצם זה שהוא נכנס ככה בצורה כפופה כזאת ושפופה, הוא שואל אותו, תגיד, בן כמה אתה? אתה לא נראה מבחינת הגיל והצורה שאתה נראה, לא תואם העניין. אם הוא הנכנס מחוייך, הנכנס, מה שנקרא, קורא לזה רבי יהודה החסיד בספרו, רואה איזה חובת הלבבות בספרו, אבלו החסיד, אבלו בליבו צהלתו על פניו. אף אחד לא צריך לדעת מה אתה עובר עליך. אתה צריך, איך רבי שחולת סלנטר אמר, שפרצוף של האדם הוא בור ברשות הרבים. אם אתה עושה פרצוף דפוק, אז זה מקרין הלאה. כולם נעשים דפוקים בעקבותך. זאת אומרת, אתה מקרין. כמים הפנים לפנים כלב האדם לאדם, תמיד תחייך. אם אתה תחייך, יחייכו אליך, כמו שכתוב, וזה כבר לא דברי חז"ל, שהאדם הוא כמו מראה. זה לא מאמר של חז"ל, אלא מאמר, מה שנקרא חוכמת עמים. שהאדם הוא כמו מראה, כמים הפנים לפנים, אתה מראה פנים מחייכות, אתה זוכה לפנים מחייכות. אתה מראה פנים חמוץ וחמוצות, אתה מקבל את זה. פנים חמוצות. אומר רבי חיים שמואלביץ באותו רגע, שפרעה שאל אותו כמה ימי שני חייך, ובעקבות הפרצוף החמוץ שהוא הקרין, אז המילה, גם זה נכנס למכלול השאלה, ולכן הורידו לו 33 שנים. בכלי הקר הוא רוצה לומר תירוץ, קצת קשה לומר את התירוץ הזה, אבל יש לנו את הכלי הקר. הוא אומר שהורידו לו משנות חייו, כיוון שהגיע הזמן השיעבוד, וכמו שרש"י כותב, כיוון שנפטר יעקב, ומחדל התחיל השיעבוד, אז מילא הגיע הזמן השיעבוד, לכן זה הסתלק. נכון כמובן שהגיע הזמן השיעבוד, אבל השיעבוד יכל לחכות עוד 30 שנה, ואז להתחיל. למה צריכים להתחיל אותו דווקא לקצר לו את החיים בשביל זה? אינני יודע בדיוק, אבל כך כותב הכלי יקר, תירוץ נפלא. אני בעזרת השם רוצה היום לעמוד על דבר נפלא ביותר שמצאתי בבעל התורים, ובעל התורים אומר כאן יסוד, והיסוד הזה הביא אותי לאיזושהי קו מחשבה. הגמרא אומרת שפרקי התהילים בסך הכל, אנחנו היום יש לנו 150 פרקים, פרקי תהילים. אבל הגמרא אומרת שפרקי התהילים הם בעצם 147. ישנם כמה פרקים שנפתחו ונחתכו לשתיים. למשל, פרק א' וב' היה פעם מחובר לפרק אחד, ופתחו אותם לשניים. כמדומני, פרק מב' מג' גם היה פרק אחד ופרקו אותו לשניים. יש כמה פרקים שהם היו מחוברים ופרקו אותם.
ממילא היה פעם, היה 147 פרקים, היום יש לנו 150 פרקים, קופנון, אבל בעבר היו 147 פרקים. 147 פרקים הללו, כותב בעל התורים, חיבר אותם דוד המלך כנגד שנותיו של יעקב אבינו. כי יעקב אבינו חי 147 שנים, לכן הוא חיבר 147 פסוקים. ראיתי ברוקח בשבוע שעבר, אומר הרוקח שיעקב אבינו אמר, חי 130 שנה. הוא אמר לפרעה, שאל אותו כמה ימי שני חייך, אמר לו, אני בן 130 שנה. אומר הרוקח, ויעקב אבינו חיבר 130 פרקים בתהילים. כך הוא כותב, עד שיר המעלות, יש שם 15 שיר המעלות, ממזמור קופלמת, שיר המעלות מממקים, עד הסוף, 15 פרקים, יש לנו שיר המעלות. אז הוא אומר, הוא חיבר 130 פרקים, כנגד 130 שנות חייו, ונשתכחו הפרקים האלה, והוחזרו על ידי דוד המלך. כך כותב הרוקח, בפרשת שבוע שעבר ראיתי רוקח כזה, סתם להשאיר לנו את הידע. מה שנוגע אלינו, כל אחד שואל את עצמו, למה דוד המלך לא חיבר את שנותיו כנגד יצחק אבינו? יצחק אבינו חי 180 שנה, תעשה לנו 180 פרקים בתהילים. למה לקצר ולקחת שנותיו של יעקב אבינו, ששנותיו הם הקצרות ביותר, וכנגד זה לחבר לנו פרקי תהילים? אדרבה, קח את הגבוה ביותר, קח את יצחק אבינו, קח את המידה של אברהם אבינו. למה בחרת את המידה של יעקב אבינו? נכון, יעקב אבינו הוא האב בחיר האבות, אבל עם כל זה, למה הוא חטא לחבר כנגד שנותיו של יעקב אבינו? אז התשובה לכאורה, כי יש איזה חיבור שישנו בין דוד המלך לבין יעקב אבינו, ואני רוצה בעזרת השם לנסות ולהבין מה החיבור שישנם כאן, ישנו כאן. אנחנו בעזרת השם מצאנו חיבור נוסף, והחיבור הנוסף אנחנו נפטיר בעזרת השם בהפטרה של שבת זו, ויקרבו ימי דוד למות, זה הפרק שמופיע במלכים. הפרק הראשון אומר, מדבר לגבי והמלך דוד זקן בא בימים ויחסו בבגדים ולא יחם לו, זה הפרק הראשון. הפרק השני אנחנו נקרא בעזרת השם השבת, הסתלקותו של דוד המלך, ומיד הלבוש כותב שהסיבה שאנחנו קוראים את ההפטרה הזאת, בגלל שכתוב ויקרבו ימי דוד למות, ונאמר ויקרבו ישראל למות, אז ממילא מצאת הקלינקש בין ישראל למות לבין דוד המלך. טוב, נפלא ביותר, מלכים ב' בפרק ב', מצאת כאן חיבור. יש לך עוד כמה נקודות חיבור, א' כל, דוד המלך מצווה כאן את שלמה המלך, מה הוא יעשה עם יואב, ומה הוא יעשה עם שימי בן גרה, ומה הוא יעשה עם אלה שירחו אותו בברזילי הגלעדי, הוא נותן לו צוואה, מה לעשות איתם, צוואה מרתקת מאוד, מה עם שימי בן גרה, מה עם יואב, מה שהוא עשה לו, ומה עשו לו בני ברזילי הגלעדי, מה התשובה, כיוון שפעם אחת הם ירחו אותו, מה הוא משלם להם, שיפשו בשולחן המלך. יש כאן המון המון דברים נפלאים ומרוממים בצוואה הזאת שציווה דוד המלך את שלמה לפני מותו. נו, כמובן שצריך ללמוד את זה, אבל בכל אופן מצאנו כאן נקודות חיבור. רבותיי, זה לא פרשה ראשונה שמישהו מסתלק. גם אברהם אבינו הסתלק לבית עולמו, וגם יצחק אבינו. אמנם המילה ויקרבו ימי ישראל למות לא מצאנו, לא אצל יצחק ולא אצל אברהם. והסיבה שלא מצאנו, חז"ל אומרים שאיפה שכתוב ויקרבו, זה תמיד מסמל שהוא לא הגיע למספר ימות החיים של אביו. אז אי אפשר לומר אצל אברהם אבינו ויקרבו ימי אברהם, כי דבר ראשון אין לנו עסקים עם תרח, אבל גם אצל יצחק אין לנו ויקרבו, כי יצחק חי את המנת חיים, את מנת החיים הכי גבוהה שישנה, היה לו 180 שנה, זה מה שנקרא המקסימום, אז אי אפשר לומר ויקרבו. אצל יעקב אבינו שייך לומר ויקרבו, למה? כי יעקב אבינו חי 147 שנים, ואבא שלו חי 180 שנה, שם ויקרבו, כי הוא לא הגיע למניין שנותיו. המעניין הוא שרש"י, שמעתיק את דברי המדרש, רש"י מביא לנו מקום, רש"י מביא את ויקרבו ימי דוד למות. מה יקרבו ימי דוד למות? הוא אומר גם כן, הוא לא חי במניין השנים שחי אביו. בן כמה חי אביו? הוא אומר רש"י, אבא שלו חי 400 שנה, כך כותב כאן רש"י.
אני אקרא את רשי הקדוש, ויקרבו ימי ישראל למות, כל מי שנאמה בו קרבה למות לא הגיע למי אבותיו. יצחק חי קופי שנים, ויעקב קמ"ז, בדוד נאמר קרבה, שנאמר ויקרבו ימי דוד למות, אביו חי 400 שנה, והוא חי 70 שנה. אז המילה נאמר בו קרבה, בשניהם נאמר קיצורים. הדברים של רש"י מועתקים מדברי מדרש. המדרש הוא מעניין מאוד, כי המדרש לוקח שלשה שחיו 400 שנה. הוא לוקח גם את עובד, גם את ישי וגם את בועז. שלושתם חיו 400 שנה. אז המעניין הוא שהיפה תואר במקום אומר דבר פלא, אני לא יודע להסביר אותו. הוא אומר ששלושתם ביחד חיו 400 שנה. כולנו יודעים שבועז מופיע במגילת רות, שבועז לבד חי 400 שנה. כשהוא ניסה עם רות, הוא היה בן 400 שנה. כך מופיע על בועז. אבל בכל אופן, ככה לומד היפה תואר. עם כל זה למדנו מכאן יסוד אחד. שאתה רוצה לחבר לנו, מביאים ראיה מדוד המלך, שגם לא כתבו ויקרבו ישראל למות. המדרש שפתחתי אותו, מה שרש"י מעתיק, מביא המדרש אחד קודם לדוד המלך. אומר המדרש, יעקב אבינו לא הגיע למניין שנותיו של יצחק אבינו, לכן כתוב ויקרבו, וכן השלב הבא, משה רבינו לא הגיע למניין שנותיו של עמרם, כי עמרם חי 137 שנים, ומשה רבינו חי 120 שנה, ולכן כתוב אצל משה רבינו, הן קרבו ימיך למות, גם שם מופיע קרבה, אומר המדרש, לפי שלא הגיע משה רבינו לשנותיו של עמרם אביו. אז פירוש הדבר, שאם אתה רוצה להביא ראיה שויקרבו זה פירוש דבר לא הגעת למניין השנים, אתה יכול להביא ראיה גם ממשה רבינו. למה מדלגים על משה רבינו ורוצים להביא ראיה כמופיע הפסוק? אז נכון, זה אותם מילים. כתוב ויקרבו ימי דוד, וכאן כתוב ויקרבו ימי ישראל. אצל משה רבינו אין את אותם מילים. מה כתוב? הן קרבו ימיך למות, זה לא מה שנקרא מילה במילה. אבל הרעיון שחז"ל לוקחים את הראיה שמי שכתוב בו קרבה לא הגיע לימי שנותיו של אביו, מביאים חז"ל את הראיה הזאת. הראיה היא מתבקשת מהעניין הזה, מהמילים האלה. אלה הדברים שכותב המדרש, ומשום מה רש"י מעתיק אותו ואומר לנו ראיה מדוד המלך. מצאנו אם ככה משוואה בין דוד המלך לבין יעקב אבינו, ואני רוצה לנסות ולהבין מה המשוואה שיש לנו. המשוואה הפשוטה שיש לנו, בשניהם נאמר מוות, בשניהם נאמר קבורה. אצל דוד המלך כתוב וישכב עם אבותיו, ומופיע שהוא נקבר בירושלים, כך כתוב במפורש, אם זה המקום שבו הוא נמצא היום, אם זה המקום או לא, לא ניכנס לוויכוחים, אבל כתוב בפסוק וישכב דוד עם אבותיו ויקבר בעיר דוד. אז פירוש דבר, הוא נקבר בעיר דוד, אז היה לוויה והוא מת, נכון? אותו דבר גם אצל יעקב אבינו, קברו אותו כולה וקברו אותו במעמד תרת המכפלה, וכולנו יודעים שבא עשיו והתפתח שם קרב ומלחמות, כולנו יודעים, וקברו אותו איפה? במערת המכפלה. ועם כל זה שהגמרא אומרת שקברו אותו וחנתו אותו וספדו אותו והיה לוויה וכל מה שנעשה בגורן האטד, כל הלוויות כולם, עם כל זה אומרת הגמרא בתענית דף ה', אומרת הגמרא, יעקב אבינו לא מת. קנתו חנתיה, קברו קברניה, מה הוא אמר? לא מקרא אני דורש, יש פסוק, יעקב אבינו לא מת. פסוק זה פסוק, נפלא ביותר. הפסוק הזה אומר לנו, כמו טייס, הוא רואה בעיניים שלו דבר, אומרים לו, אל תסתכל בעיניים שלך. במה תסתכל? תסתכל על המכשירים, לא על העיניים שלך. למה? כי טייסים יכולים לסבול מוורטיגו. אם יהיה להם ורטיגו, הם חושבים שהם למעלה, בעצם הפוכים. הוא אומר, אל תסתכל בעיניים שלך, תסתכל מה כתוב. אז זה מה שהוא אמר, אל תסתכל מה שכתוב לך, אני אקריא לך מקרא שכתוב. כתוב שהוא חי, הוא חי. גם אצל דוד המלך כתוב, וישכב עם אבותיו וקברו אותו. ועם כל זה כולנו אומרים, דוד מלך ישראל חי וקיים. אז אתה מוצא שניים שנאמר בהם מוות ושניהם חיים. אז אולי זה הלינקג' וזה החיבור שישנה בין שניהם. וזה אולי החיבור ביניהם. טוב, מצאנו מה שנקרא חיבור אחד קטן. אני רוצה ברשותכם ללכת לעוד כמה וכמה חיבורונים, ובעזרת השם קודם כל נציב כמה שאלות, ומהשאלות האלה בעזרת השם נבסס את היסוד. הרמב"ן, בפסוק ויקרבו ישראל למות, כותב הרמב"ן, פתרונו,
כאשר קרבו ימי ישראל למות, קרא לבנו ליוסף, והוא בשנה האחרונה לימיו. ועניינו, תודה. ועניינו כי הרגיש בעצמו אפיסת כוחות ויתרון חולשה. יעקב אבינו היה בשנה האחרונה לימיו, והרגיש פתאום אפיסת כוחות ויתרון חולשה, ואיננו חולה. הוא הרגיש חלש, אבל לא היה לו איזה חולי גוף. הוא פשוט היה חלש, זה מה שכתוב. אבל ידע כי לא יאריך ימים. אומר הרמב"ן, הוא ידע שהוא לא יחיה הרבה זמן. ולכן קרא לבנו ליוסף, ואכן כתוב, אחרי שהוא קרא ליוסף, כתוב, ויוגד ליוסף, הנה אביך חולה. אז הוא התחיל את החולי שלו. והוגד ליוסף, הוא בא לפניו עם שני בניו כדי שיבחם. וכן ויקרבו ימי דוד למות, ושם נאמר, אנוכי הולך בדרך כל הארץ, כי ידע בנפשו כן, גם דוד המלך ידע שהוא הולך. רבותיי, חז"ל הקדושים אומרים, שבעה דברים מכוסים מבני האדם. כך אומרת הגמרא במסכת פסחים. אחד הדברים שמכוסים מבני האדם, אין אדם יודע מתי הוא מת. אדם לא יודע. זאת אומרת, יש אלמנט ההפתעה, אדם מה שנקרא, יכול לחסל את עצמו. אבל באופן עקרוני, אדם אין לו מושג מתי הוא ימות. זה יכול להיות בבת אחת, זה יכול להיות על פני תהליך של שנים, אין דבר. יש פעמים שהרופאים אומרים לך, זה עניין של ימים וזה נמשך חודשים, ושאומר לך חודשים וזה נמשך שנים. רק הוא החוטא חיים לכל חי, הוא ואין בלתו קובע. גם אם אתה אומר, שמע, אני הולך למות. בסדר, גם עשיו אמר שהוא הולך למות, נכון? מה אמר? הנה אנוכי הולך למות ולמה זה לבכורה? הוא ברוך השם האריך ימים, הוא התחיל לרדוף אחרי נפגש עם יעקב אבינו. מתי יעקב אבינו כשהוא חזר בחזרה היה בן 100? בגיל 15 הוא כבר חזר מהשדה, אומר, אני הרגש שטרב, נוכל, פינה ואף ציגור את הנוכגלב דר שטרבר, ברוך השם, הוא הולך למות ועוד חי, הוא ברוך השם, 85 שנה, אתה לא הולך למות, מה אתה מספר סיפורים? יש כזה מה שנקרא, אני, המת מעייפות, כן, מה שנקרא, ברוך השם, הוא לא מת מעייפות, ברוך השם, אם תציע לו עכשיו איזה טיול טוב, הוא ברוך השם מתעורר לחיים בין רגע אחד. אבל דבר, יש ביטוי כזה, הולך למות, זה לא ביטוי. החיים קצובים על ידי הקדוש ברוך הוא, הוא חוטא חיים לכל חי, ואין בלתו, אף אחד לא יודע מתי הוא ימות. אז מה פירוש דבר? כי ידע יעקב שלא יאריך ימים. מאיפה הוא ידע שהוא לא יאריך ימים? ואף דוד המלך ידע. רבותיי, על דוד המלך עוד היה לי תירוץ, למרות שאני חושב שהתירוץ הוא לא תירוץ, אבל בכל אופן היה לי תירוץ. כי חז"ל הקדושים אומרים, במדרש תחילת פרשת שמות, אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא הראה לאדם הראשון את כל הנשמות שעתידים להיות, גם כל אלה שנמצאים עכשיו בגבעת שמואל, האדם הראשון ראה אותם בשעה שהקדוש ברוך הוא הראה לו את כל התולדות שלו שיהיו בעזרת השם לעתיד לבוא, הוא דבדב ואמר, גבעת שמואל יום שלישי, 22:00 הראה את כל הנוכחים כאן, כל אחד על מקומו, עם מסכות, בלי מסכות, את הכל הוא ראה, האדם הראשון. כשהוא עבר על דוד המלך, הוא ראה שכל החיים שלו זה 3 שעות. זה כל מנת החיים שלו. אמר, מה? מלך ישראל, דוד מלך ישראל חל וקיים, יחיה 3 שעות? אמר לו, כן, רק 3 שעות. אמר, אני יכול לתת מתנה? אמר לו, כן, יש מתנה במקום, במרום? אמר לו, כן. אמר לו, עין שנים משנותיי, אני נותן לו. 70 שנה מהחיים שלי נתן לו. לא לפני שהוא שאל את הקדוש ברוך הוא, כמה שנים הוא עתיד לחיות, אמר לו 1,000 שנים, אמר לו, אני נותן לו 70 שנה משנות חיי, אני מעניק לו במתנה, 7% מהחיים הוא נתן לו. טוב, נפלא ביותר. מה עשה האדם הראשון? הביא שטר וכתב על השטר שהוא נותן מתנה לאדם הראשון 70 שנה, וחתמו עליו. הקדוש ברוך הוא מתת, מ-ט-ט רשבב נון, זה מלאך, והאדם הראשון. אמר אדם ריבונו של עולם, יפיות זו, מלכות וזמירות הללו נתונות לו במתנה. עין שנה שיחיה ויהיה מזמר לפניך. וזהו שנאמר בפסוק, הנה באתי במגילת ספר כתוב עליי. אז זה האדם הראשון, נתן לו 70 שנות חיים משנותיו שלו. יפה מאוד. עד כאן הדברים שכתובים בדברי המדרש. אם ככה, ידע דוד המלך, שאת שנות חייו אין לו חיים. מאיפה הוא קיבל את החיים שלו?
מהאדם הראשון, כמה הוא קיבל? 70 שנה. ברגע שהוא הגיע לגיל מבוגר, ויקרבו ימי דוד למות, הוא הרגיש שהוא נהיה חלש, הוא ידע בן כמה, הוא יש לו תעודת זהות, הסתכל שהוא כבר בן 69 ושלושה חודשים, אז הוא אומר, ברוך השם, לאט לאט זה מתקדם, יש לי עוד, ברוך השם, יש לי עוד 9 חודשים, היא נרגעה, ברוך השם, שתרמנו, יודע בדיוק את התאריך, הכל בסדר. אבל בגמרא במסכת שבת בדף למד, כתוב בחז"ל שהוא שאל את הקדוש ברוך הוא, הודיעני מידת קיצי ומידת ימי, כך הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, וידע, הוא רוצה לדעת מתי, אמר לקדוש ברוך הוא, אני לא מגלה. זה יש מה שנקרא אלמנט ההפתעה. יש דברים שההפתעה זה חלק מהם, לא אומרים לאנשים מתי הם מתים. אמר לו דוד המלך, אני לא רוצה את התאריך. תגיד לי איזה יום אני עתיד למות. אמר לו שבת קודש. אני לא יודע שהוא אומר, אדע קיצי, אם הוא רצה לדעת את החודש או את השנה. אם אתה אומר, אדע מדעת קיצי, הקדוש ברוך הוא לא אומר לו, לכאורה, אם הוא ידע שיש לו 70 שנה, אז הוא ידע אולי שזה יהיה לחודש ה-12, או בחודש ה-11, או 70 פלוס, זה מה שנקרא, אבל הוא יודע דבר שחז"ל מלמדים אותנו, שהקדוש ברוך הוא ממלא ימיהם ושנותיהם של צדיקים. אז תסתכל בתעודת זהות מתי נולדת, ותדע מתי אתה מת, חשבון מאוד פשוט. ייתכן שדוד המלך לא חשב שהוא צדיק, אם הוא לא חשב שהוא צדיק, הוא אומר, כן, צדיקים, כמו אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, אבא של ישי, הוא ממלא שנותיהם של צדיקים. מי אמר שאני נחשב בתוך החבילה הזאת, מי אמר? לכן הוא ביקש לדעת, ידע מתי מידת, מתי יכלו ימי, אני רוצה לדעת בדיוק מתי הזמן. טוב, אז אולי זה מה שמונח כאן בשאלה הזאת. אבל מאיפה ידע יעקב אבינו שהוא הולך להסתלק מן העולם? אומר הרמב"ן, זה מה שהוא אומר כאן, שהוא ידע שהוא עומד להסתלק מן העולם. מאיפה הוא ידע? הרי אבא שלו חי 180 שנה. וחז"ל הקדושים אומרים שאדם צריך לבדוק מה? 5 שנים לפני הזמן של אבא שלו, ו5 שנים לפני הזמן של אמא שלו. אמא שלו נפטרה, על פי מה שזכור לי, הייתה בת 133, רבקה נפטרה. אם היא נפטרה בת 133, פירוש הדבר שמה? 5 שנים קודם זה 128, ו5 שנים אחר כך זה 138. הוא נמצא עכשיו בשנת ה-146 לחייו, ולפני שהוא מת, אומר הרמב"ן. אז מאיפה הוא ידע שהוא ימות בגיל 147, שהוא הבין שהוא מת? לכאורה הדבר הזה לא כל כך מובן, אינני יודע מה, מאיפה הידיעה של יעקב אבינו, ואולי בהמשך אנחנו נראה איזשהו חשבון שממנו ידע יעקב אבינו שהוא עומד להסתלק מן העולם. בא הספר חידה, רבי דוד אזולאי, ושואל שאלה מאוד יפה. הוא אומר, למה יעקב אבינו, שהרגיש שהוא נהיה חלש, למה הוא לא נסע לארץ ישראל מיד? היה לוקח את אחד הנכדים, ואומר, אני לא רוצה למות פה, לא רוצה לוויה, למה צריכים לסחוב אותי מצרים? תביאו אותי לארץ ישראל, קח אותי עם אמבולנס המשאלות, קח אותי לקבורה בארץ ישראל, אני אבוא לחברון, אני אגור שמה, ובעזרת השם, מתי שאני אפטר מן העולם, למה צריכים לקרוא אותו 70 ימים וחניתה, סיטר, סמכתר, תביא אותו לקבורה בארץ ישראל, ושלום על ישראל, יתפטר פה מן העולם. מה תגיד, כל הילדים נמצאים במצרים? ייקח איתו בן אחד, ייקח איתו את יהודה, ויקח איתו מישהו ואחד, והוא ישרת אותו לפני מותו, והוא יקבור אותו. מה הבעיה? למה צריכים להביא אותו למצרים? ימות במצרים תהליך שלם, שיחנתו אותו הרופאים, מותר לחנות, אסור לחנות, פרוצדורה שלמה. תלך לארץ ישראל, תיקבר שם, תמות שם, ושלום על ישראל. כך שואל החידה, שאלה מאוד יפה. שאלה נוספת שואל החידה, רש"י הקדוש אומר שאיפה שכתוב ויקרבו, הפשט הוא שהוא לא הגיע לימי אבותיו. כותב כאן בעל הטורים, איפה שכתוב ויהי ימי, גם כן לא הגיע. אומר כאן בעל הטורים, בכל מקום שנאמר ויהי ימי, לא הגיע לימי אבותיו. ויהי כל ימי חנוך, ויהי כל ימי למך, בכל מקום שנאמר בו קריבה. שואל החידה, שאלה יפה, אז ויהי ימי יעקב, לא הגיע לימי אבותיו. ויקרבו ימי ישראל למות, לא הגיע לימי אבותיו. אז משמע פעמיים לא הגיע. מה זה פעמיים לא הגיע לימי אבותיו? התשובה היא שהוא לא הגיע לא לשנותיו של יצחק אבינו 180, וגם לא הגיע לאברהם אבינו 175, אז פעמיים הוא לא הגיע.
מה מונח כאן בעניין הזה שהתורה מדגישה לך שבשני דברים הוא לא הגיע? מה הסוד הטמון כאן? כך שואל החידה, שאלה היא מאוד יפה. רבותיי, אני רוצה ברשותכם ללמוד יסוד נפלא, והיסוד הזה ננסה בעזרת השם קצת להרחיב בו בסייעתא דשמיא. כתוב בהפטרה שנקרא בעזרת השם השבת, שתחילת מלכותו של דוד המלך הייתה בחברון. בחברון מלך 7 שנים, בירושלים מלך 33 שנה. סך הכל הוא מלך 40 שנה. השאלה שכל אחד שואל את עצמו, ושאלה מתבקשת, השאלה היא, למה הוא צריך להתחיל למלוך 7 שנים בחברון? שיתחיל את כל 40 שנה שלו בירושלים, וימלוך בירושלים. אומרים לו, הוא חייב להתחיל 7 שנים בחברון. חברון לא הייתה עיר מרכזית, חברון הייתה עיר של טרשים. זו עיר מאוד תפוקה מבחינת האדמה, היא שימשה כעיר מקלט. חז"ל הקדושים אומרים בספר יהושע, מופיע הפסוק, גמרא מסכת סוטה, שחברון הייתה אדמה לא טובה מבחינת חקלאות, והאדמה הזאת, העיר הזאת, שימשה כעיר מקלט. אחד משלושת ערי המקלט שהיו בארץ ישראל היה חברון. נשאלת השאלה, אז למה צריכים להתחיל משם את המלוכה? מה מונח בזה? אז הזוהר הקדוש כותב, כדי להתחבר אל האבות הקדושים. היות באבות הקדושים קוברים בחברון, הוא רצה להתחבר. כשראיתי את הזוהר הזה, מיד שאלתי את עצמי, אדרבה, יש עניין להתחבר אל האדם הראשון, לא אל האבות הקדושים. למה? כי כל שנותיו של דוד המלך באים לו מהאדם הראשון, לא מהאבות הקדושים. הוא נתן לו 70 שנה. אז הייתי אומר, הוא בא לדוד המלך, לחברון, כדי להכיר טובה למי? לאדם הראשון. מזכותך קיבלתי 70 שנה, תודה רבה לך, באתי להודות לך, וזה אני מודה לך בעניין הזה, זה מה שצריך לומר בפשטות, זה הדבר הפשוט שצריך לומר. אומר הזוהר, לא, הוא בא להתחבר, אתה יודע למה? הוא בא להתחבר אל האבות הקדושים הטמונים בחברון, לא אל האדם הראשון. כך כותב הזוהר הקדוש, והשאלה היא למה. אז ראיתי תירוץ, והתירוץ הוא מאוד יפה, שהוא בא להתחבר אל האבות הקדושים, כי כתוב בחז"ל שרגלי המרכבה הם שלושת האבות, הם רגלי המרכבה, אברהם, יצחק ויעקב. והרגל הרביעי במרכבה הוא דוד המלך. אז למילא הוא בא להתחבר אל שלושת הרגליים של המרכבה, כדי להיות ביחד עם 4 רגלי המרכבה, ביחד. כך ראיתי עונים תשובה, והתשובה יפה מאוד. רק דבר אחד לא מסתדר לי. אם אתם זוכרים, השנה הבאנו בפרשת ויצא, שכתוב במפרשים שרחל אמנו הייתה רגל רביעי במרכבה, אם אתם זוכרים, ורק אחרי זה דוד המלך החליף אותה. מתי הוא החליף אותה? בשעה שקילל אותו שמעי בן גרה, קילל אותו, אז הוא אמר, מה, הניחו לו, השם אמר לו כלל, באותו רגע הוא הוחלפה רחל אמנו בדוד המלך, אז הוא נעשה רגל רביעי במרכבה. הדברים מופיעים בחופץ חיים, בהרחבה גדולה מאוד. יוצא שמה? יוצא שהרגל הרביעי במרכבה אין לו מה להתחבר אל האבות הקדושים. מתי הוא יכול להתחבר אל האבות הקדושים? אחרי שהוא נעשה רגל רביעי במרכבה. זה לא היה עכשיו. קודם כל מה? קודם כל היה 3 רגלי מרכבה, ורחל אמנו, ואחרי זה רק הוא התחבר אליה. אז השאלה היא, איפה הוא התחבר, מה מונח כאן ביסוד הזה? בא הזוהר הקדוש ועונה תשובה יפהפייה. אומר הזוהר, תדע לך, שדוד המלך קיבל את שנות חייו לא מאדם הראשון, אלא משלושת האבות. שתי אבות ושבט אחד. אברהם אבינו נתן לו 5 שנים, כי אברהם אבינו חי 175 שנה, הוא נתן לו 5 שנים. יעקב אבינו, וזה פלא, כותב הזוהר, היה צריך לחיות 175 שנה כשנותיו של אברהם אבינו, והוא נתן לו 28 שנים. 28 פלוס 147, הגעת למספר 175. ויוסף הצדיק נפטר, הפסוק האחרון בפרשה, נפטר בגיל 110, הוא נפטר בגיל 110, עד חייו של יעקב אבינו זה 147, אז 147 פחות 110, קיבלת 37. 37 פלוס 28 של יעקב, פלוס אברהם אבינו 5, קיבלת 70 שנה. אז אומר הזוהר הקדוש,
קיבל דוד המלך את 70 שנות חייו מהאבות הקדושים. אם כך אנחנו יכולים להבין מדוע הוא מלך 7 שנים בחברון. א' כל לא רק המשענו, הוא קיבל את השנים מדוד המלך, בא זוהר ואומר לא, הוא קיבל את השנים מהאבות הקדושים. וכאן באה השאלה שכל אחד שואל את עצמו, והיא שאלה נכונה. למה הוא צריך לקבל מהאבות הקדושים כשאדם הראשון נתן לו 70 שנה? האם אדם הראשון נתן לו 70 שנה והם נתנו לו 70 שנה, הוא היה צריך לחיות על פי החשבון הזה 140 שנה. וכולנו יודעים שדוד המלך נפטר ב-70 שנה. ואם נתן לו אדם הראשון, נתן לו 70 שנה, אז בשביל מה הוא צריך עוד 70 שנה? כך שואלים המפרשים שאלה נכונה. והתשובה שלהם חידה ומופיע בעוד רבים מהספרים, התשובה פשוטה מאוד. היות והאדם הראשון חטא, אז השנים שהוא נתן לו היו שנים שמלוכלכים באבון, והיות והם היו שנים שמלוכלכות באבון, לא רצה דוד המלך להשתמש בשנים כאלה שנתלכלכו באבונות. והיות והוא לא רצה להשתמש בשנים האלה, היו צריכים להביא לו שנים אחרונות, שנים אחרות. מאיפה הביאו לו את השנים? אדם הראשון קלקל את חייו בחטא הזה של אדם הראשון באכילה מעץ הדעת, עם כל הסעיפים שמסתעפים כתוצאה מהחטא הזה, אז הוא קיבל שנים ממי? קיבל מאברהם 5, מיצחק 20, מיעקב 28, מיוסף 37, ובסך הכל יש לנו כאן את תשובת החיים של 70 שנה. בא הספר שנקרא בשם יוסף תהילות, תהילות יוסף של החידה, ושואל דבר נפלא ביותר, למה הוא צריך 140 שנה, גם שלו וגם שלו? הוא מביא פסוק בתהילים מזמור קב, אלי אל תעלני בחצי ימי. מבקש דוד המלך שהקדוש ברוך הוא לא יעלה אותו בחצי ימיו. אומר החידה, ולפי פשוטו אפשר, שכוונת דוד המלך עליו השלום, כי אדם הראשון נתן לו 70 שנה מחייו. ואומר הזוהר, אברהם, יעקב, יוסף נתנו לו גם 70 שנה. ולפי זה היה לו לחיות קמ שנים, 140 שנה. הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שלא יעלה בחצי ימיו, וייתן לו באמת לחיות 140 שנה. אם אבא שלו ישי חי 400, אז תן לי לפחות 140 שנה, תן לי את מניין החיים חזה, ולכן אמר, אל תעלה לי בחצי ימי. אם קיבלתי 70 שנה מאדם הראשון, וקיבלתי 70 שנה מאברהם, יעקב ויוסף, אז אל תעלה לי בחצי ימי, יש לי באמתחתי 140 שנה, תן לי את כל ה-140 שנה, למה אתה מעלה אותי רק בחצי? אמר לה הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אתה תחיה ב-70 שנה, 140 שנה. איך אפשר לחיות ב-70 שנה, 140 שנה? הגמרא במסכת סוכה אומרת שדוד המלך לא ישן בלילה, רק שיטה רק מה? שיטי נשמין. הוא לא ישן מה שנקרא שינה רצופה, רק כשנת הסוס. אז במילה הוא אומר, גם בלילות היער, גם בלילות וגם בימים. אם הוא גם בלילות וגם בימים, אז זה נקרא שיש לו 140 שנה, 70 שנות ימים ו-70 שנות לילות. אז הוא אמר לו, מדוד המלך קיבלת 70, מאדם הראשון קיבלת 70 שנות ימים, והאבות הקדושים קיבלת 70 שנות לילות, וזה מה שאומר החידו, תירוץ נפלא ביותר. בא השלה בספרו ואומר דבר נפלא, אומר השלה, תדע לך, שדוד המלך לא רצה להשתמש עם המתנה של דוד המלך. למה הוא לא רצה להשתמש? הוא לא רצה להשתמש עם המתנה של אדם הראשון. למה הוא לא רצה להשתמש? כיוון שהאדם הראשון נתן לו 70 שנה. הגיע הזמן של 930, והקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון, אתה עומד להסתלק מן העולם. אמר לו, למה? אמרת לי שתיתן לי 1,000 שנה. הוא אומר, כן, כבר שכחת? הבטחת לדוד המלך 70 שנה, לקחו לך אותה. שאל אדם הראשון, ריבונו של עולם, אפשר לחזור בי מהמתנה? אפשר בבקשה לחזור מהבטחה? נו, אז זה לא היה אפשרות כזאת של בנט, שהוא יכול לחזור בו ממה שהוא הבטיח לכל הבוחרים. אמר השם, אפשר לחזור? אמר לו, מה פתאום לחזור? הבטחת, תעמוד בהבטחה שלך, מה פתאום לחזור מההבטחה שלך? מה זה הדבר הזה? אמר לו, בסדר, אני אתן את השנים שלי, הכל בסדר גמור. נו, רבותיי, אדם מאוד כאן מוותר על החיים. יש סיפור נורא, כדאי לשמוע אותו. דיברתי על הפעם בקריאת שלום בתל אביב, הזמינו אותי לדבר. מנה ליצן, רק שם הילד בתאונת דרכים. אז דיברתי על ערך החיים, מה זה מושג של חיים, מה זה רגע בחיים, מה אפשר להספיק ברגע בחיים, מה זה רגע של מחשבה טובה,
רגע של מצווה, רגע של מחשבה טהורה, מילה של תורה. דיברנו לייקר ערך של רגע. אנחנו מזלזלים ברגע, איך אומרים, איך יש ביטוי ביידיש כזה, אומר, פברנגן דצאט, יש כזה מושג כזה ביידיש, להעביר את הזמן. אז אני זוכר שאבא שלי, זכרונו לברכה, תמיד אומר, ווש פברנגן דצאט, דצאט פברנגן צחליין, אומר, מה אתה צריך להעביר אותו? הוא עובר לבד, תאמין לי, בשנייה אחת הוא עובר, אתה לא שם לב בכלל איך הוא עובר. אז הוא אומר, פברנגן דצאט, הוא אומר, דצאט גאט הריבר הליין. הוא אומר, תנצל את הזמן שלך, מה שאתה יכול ללמוד. זה היסוד שכתוב לנו כאן. רבותיי, אלה הדברים, נוכל להבין יסוד נפלא. זמן הוא הדבר הכי יקר, איך באנגלית אומרים, time is money. אנחנו אומרים, time ו-money is life. אבל אנחנו ניקח ביטוי אחר. time is life, החיים שלנו, זה הדקות שלנו, זה חיים, הזמן שלנו זה חיים. היה יהודי ברדין, ראש ישיבת רדין, קראו לו רבי מוישה לדינסקי. זה היה השם שלו, רבי מוישה לדינסקי. היה גאון עולם, אבל היות והוא היה בצילו של החופץ חיים, אז קצת מה שנקרא, הוא כזוהרו. אבל הוא היה ענק שבענקים, הוא חלה לא עלינו ולא על אף אחד מישראל, והתלמידים בישיבה אספו ימים כדי לתרום לו. כל תלמיד תרם לו, אחד תרם לו שבוע, אחד תרם לו חודש, כל אחד תרם לו כדי שיאריך ימים, שיהיה להם ממי ללמוד תורה. אחרון התורמים באו לחופץ חיים, אמרו שהוא יתרום, והשם, החופץ חיים אמר, תשאירו את הפתק, אני אחשוב. נו, למחרת באו, יש כבר חתימה? כן, הוא חתם. כמה הוא נותן? כתוב שם, יש את הצילום של הכתב שלו. אחד מינות. אחד מינות זה בעברית דקה אחת. דקה, ההוא שבא לקחת את הפתק מחופץ חיים, אמר לו, מה? כולו דקה? זה מה שאתה נותן לו? חשבתי, החופץ חיים, תן לו 10 שנים משהו. מה, מה זה דקה? אתה יודע מה זה דקה? אמר החופץ חיים, בדקתי שבדקה אפשר לומר 200 מילים. בדקתי 200 מילים וזה לא מהר. 200 מילים, שאתה אומר אחד, 200 מילים בדקה. נו, 200 מילים בדקה, כל מילה של תורה, זה 613 מצוות, כך כתוב בירושלמי. 613 מצוות, תעשה חשבון, 200 מילים, 613 מצוות, כל מילה. כמה הגעת כבר? 200 מילים. תעשה חשבון, הוא אומר, מה נראה לכם דקה, דבר של מה בכך? יפה מאוד. אמרתי, תדעו להעריך מה זה דקה בחיים. נו, היה שם אחד, אומר, חבל שלא באת אליי, הילה טרימלר, מוישה לדינסקי, הייתי נותן לך 50 שנה. שאלתי אותו, מה אתה כזה לארג'? הוא אומר, לא שלי, של חמותי. ברוך השם, כל אחד לארג' על חשבון השני, הוא מוכן לתרום. רבותיי, האדם הראשון רצה לחזור בו מהתרומה. אמר לו, מה אתה רוצה לחזור מהתרומה? הבטחת, תקיים, אין דבר לחזור. אמר דוד המלך, אם האדם הראשון רוצה לחזור בו מהתרומה, לא רוצה את התרומה שלו. לא רוצה את התרומה. ועל זה הוא חיבר שיר שאנחנו אומרים אותו בהלל. אל תפתחו בנדיבים, לא, אומרים איזה פסוקי זה זמרה. אל תפתחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. נדיב גדול רוצה את התרומה בחזרה, לא רוצה את התרומות שלו. לא רוצה שום דבר. אמרו האבות הקדושים, אתה לא רוצה את התרומות, אנחנו ניתן לך. נתן אברהם אבינו 5 שנים מחייו, יעקב אבינו נתן 28, ויוסף נתן 37 שנים. אלה הדברים שיש לנו כאן. רבותיי, אם כל זה שאברהם נתן לו 5, ויעקב 28, ויוסף, לא מצאתי שהוא חיבר 110 פרקים כנגד שנותיו של יוסף הצדיק. לכאורה, הוא נתן לו הכי הרבה שנים. 37 שנים באו לו מיוסף. יעקב אבינו נתן לו רק 28. איזה תהילים הוא מחבר? הוא מחפר 147 פרקים כנגד מה? כנגד מה? כנגד שנותיו של יעקב אבינו. משמע שעיקר החיבור שיש לו הוא עם יעקב אבינו, והשאלה מה נקודת החיבור שיש לו. מצאתי דבר נפלא בספר שנקרא מה שהיה הוא שיהיה. ספר נפלא על ענייני פורים. אומר שם הספר הזה, יש עשרות מקומות שיש נקודות חיבור בין דוד המלך לבין יעקב אבינו. עשרות מקומות. נו, הוא לא הקיף הכל משלו, חלק הוא הביא מספר של הרב דוד קאה, נקרא בשם אוהל דוד, ועוד כמה וכמה מפרשים. אני לא הולך עכשיו לעבור על כל המקומות, אבל כמה מקומות מאוד מעניינים. א' כל, שניהם נולדו מהולים. מופיע במסכת אבות דרבי נתן, שניהם לומדו מהולים. דבר נוסף, מופיע
שניהם קראו לעצמם עבדי השם, והקדוש ברוך הוא קרא אותם בשם עבדי השם. רבותיי, בואו נלך דבר מעניין מאוד מאוד. אומר הספר, מה שהיה הוא שיהיה רעיון יפה. חז"ל הקדושים אומרים, האלוקים יבקש את הנרדף, כך אמר שלמה המלך. בכל מקום שיש נרדף, הקדוש ברוך הוא מחפש את הנרדף. אפילו אומרים חז"ל, צדיק רודף רשע, הקדוש ברוך הוא עם הרשע. ולכן אומרים חז"ל, פרשת אמור, הקדוש ברוך הוא ציווה להביא קורבנות ממה? מן המרדפים ולא מן הרודפים. מביאים שור או כסף או עז, מביאים אלה שנרדפים על ידי אריות ועל ידי טיגריסים ונמרים ושועלים, מביאים את הנרדפים. מביאים חז"ל רשימה של נרדפים. אומרים חז"ל דבר מעניין מאוד. יעקב נרדף על ידי מי? על ידי אח שלו, עשיו, ועל ידי חמיו, לבן. לבן רודף אחריו, נכון? יעקב בורח. אחרי שלושה ימים, אחרי זה רודף אחריו, ובסוף משיג אותו. על הנרדף על ידי מי? אח וחמיו. אומרים חז"ל, ואף דוד נרדף על ידי מי? על ידי מי הוא נרדף? על ידי חמיו ועל ידי בנו. אבשלום רדף, ברח ממנו, שנאמר בבורחו מפני השלום בנו, ומי עוד רדף אחריו? שאול רצה להרוג אותו. מי זה שאול? שאול זה חמיו. רבותיי, תשימו לב לדבר נורא. מה דבר נורא? אומר הספר, מה שהיה הוא שיהיה, בוא תראה דבר מעניין מאוד. יעקב אבינו נאלץ להתחתן עם שני נשים. למה? כי הוא שיקר אותו. מה הוא שיקר אותו? הוא הכניס תחת החופה את לאה, הוא היה בטוח שזה רחל, אומרת התורה, והיא בבוקר, והנה היא לאה. אחרי זה מה? עבד עוד 7 שנים בשביל רחל. הוא אמר לו, הבטחת לי, אומר, לא יעשה כן במקומנו לתת הצעירה לפני הבחירה. יפה מאוד. רבותיי, מה קרה בסוף? הוא לקח 2 נשים. מה קרה אצל שאול? אחרי שדוד המלך הרג את גוליית, נכון? מה הוא הבטיח לו? שהוא יקבל את הבת שלו. יפה מאוד. נתן לו את הבת? מיכל. נתן לו את מי? בהתחלה הוא נתן לו את מירב. הוא התחתן עם מירב, נכון? אחרי שהוא נתן לו את מירב, הוא חזר בו. מה הוא נתן? אומר, לא, אתה לא תקבל את מירב. את מירב למי הוא נתן? הוא נתן את מירב לאדריאל, לזה הוא נתן אותו. יפה מאוד. הוא קידש אותה. השאלה אם קידוש במלווה עוזר או לא, גמרא במסכת סנהדרין, דף י"ח עמוד ב', י"ט עמוד א', י"ט עמוד ב', סוגיות שלמות. ובסוף עם מי הוא התחתן? עם מיכל. יפה מאוד. פירוש הדבר, שהוא למעשה לקח 2 נשים. הוא לא חי עם מירב, הוא חי עם מיכל, אבל הוא מעשה לקח 2 נשים. רק מה? שאול אמר לו שהקידושים לא תופסים. יעקב אבינו נרדף על ידי חמיו ולקח 2 נשים, והוא נרדף על ידי חמיו על ידי שאול ולקח 2 נשים. רבותיי, אומר הספר ולא עוד אלא, ממש דבר מרתק, באמת דבר מרתק. רבותיי, מה עשתה רחל אימנו כשהיא יצאה מבית אביה? היא לקחה את הטרפים ושמה אותה בקר הגמל. איך הבריחה מיכל, איך הבריחה את שאול? מה היא עשתה? היא שמה טרפים בתוך המיטה, כשהגיעו השומרים של שאול לחפש אותו, היא הורידה אותו מעד החלון, והם באו ראו טרפים. מה זה טרפים? כתוב בפרקת רב לזר שהטרפים זה ראש של ג'ינג'י, כך כתוב בפרקת רב לזר, ראש של ג'ינג'י, בחור. לוקחים אותו, בחור ג'ינג'י, שוחטים אותו, לוקחים את הגולגולת, תמים בתוכו טס, והוא מדבר. כתוב בספר, ראיתי פעם, בספר דברי חיים, הוא אומר שלכן עשיו אף פעם לא בא ללבן. למה הוא לא בא ללבן? כי הוא היה גם בחור וגם ג'ינג'י, אומר, חשוב ממנח, מכמנו הקופ, הוא אומר, הוא יוריד לי את הראש. הוא אומר, אני לא בא אליו ולא יושן אצלו, ושום דבר לא, אני לא רוצה שיקח מישהו אחר, אני לא בא אצלו, הוא יעשה מני טרפים. באותם טרפים שהשתמשה רחל לגנוב מאבא שלה, כדי מה? להביא אותו מעבודה זרה, באותם טרפים, זה לא אותו סוג של טרפים, כי זה טרפים של עבודה זרה, והטרפים שלה לא היה של עבודה זרה, זה היה רק מורה שעות, שעון כזה, כך כתוב בחז"ל, השתמשה עם זה כדי להבריח את העבדים של שאול. אז מצאת כאן נקודה נוספת. רבותיי, אני לא הולך עכשיו לעבור על כל התנ"ך כולו, אבל בואו ניקח עוד דוגמה אחת, שימו לב. יעקב אבינו מתפלל לקדוש ברוך הוא בשעה שעשיו מגיע, מה הוא אומר? יבוא עשיו אל המחנה האחת, ויקר, והיה מחנה הישר לפריצה. מה כתוב שמה?
כתוב שם הפסוק שאמר יעקב אבינו, הטילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי ירא אנכי אותו פן יבוא והיכני אם על בנים. כותב בעל הטורים, בכל התנ״ך לא תמצא והיכני. רק בעוד מקום אחד. איפה? שדוד הולך להילחם עם גוליית, כתוב שם בפסוק, אם יוכל להילחם איתי והיכני. מתנו עוד מקום אחד שנאמר והיכני. בכל התנ״ך מופיע פעמיים והיכני, זה הכל. נפלא ביותר. ענת כאן זה הדברים שיש לנו בסייעתא דשמיא בעניין הזה. רבותיי, אם אלה הדברים, מצאת כאן נחוזת חיבור. מה עשה יעקב אבינו כדי להינצל מאיסו? מה עשה? כותב הזוהר הקדוש. כתוב בפסוק, כה תאמרו לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, שואל הזוהר, למה צריך להגיד פעמיים כה? כה תאמרו לאדוני לעשיו, אמר עבדך יעקב, כה תאמרו לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, שואל הזוהר מה? אמר לו יעקב אבינו, אמר לעבדים שלו, תגידו לעשיו, אני לא מפחד ממך. למה? כי אני אומר כה. מה זה כה? כה זה 25 אותיות שיש בשמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. תספרו, יש 25 אותיות. אני אומר קריאת שמע, ואני ניצל. זה כה תאמרו. רבותיי, יוצא שמה? שיעקב אבינו ניצל בזה שאמר קריאת שמע. מה עשה? מה עשה דוד המלך כדי להרוג את גוליית? מה הוא עשה? הוא לקח 5 חלוקי אבנים. שואל הזוהר, למה 5 חלוקי אבנים? חמש משחק, 5 אבנים. מה זה 5 חלוקי אבנים? אומר הזוהר, הוא אמר ריבונו שלום, אני לוקח 5 אבנים. אם כולם יעשו אחת, אני יודע שאני מנצח אותו. אם לא, אני יודע שאני לא אנצח אותו. לקח אבן אחת, אמר שמע. לקח אבן שנייה, אמר ישראל, השם, אלוקינו השם, אמר ריבונו שלום. אם יעשה אחד, אני אומר עליה אחד. ונהיה אחד. יוצא שבאותו כוח שנלחם יעקב אבינו בכה תאמרו, באותו כוח גם נלחם דוד, אותו דבר, מצאת נקודות חיבור, והשאלה, מה נקודות החיבור שלהם? רבותיי, יש עוד הרבה מקרים, אני לא רוצה להיכנס לסוגיה, בואו נביא עוד דוגמה אחת. רבותיי, דינה, נלקחה על ידי שכם בן חמור, נאנסה ונלקחה על ידי שכם בן חמור. אם אתם יודעים, תמר, ביתו של דוד המלך, נאנסה על ידי אמנון, וגם אותו דבר, בסוף, הרגו שמעון ולוי, הרגו את שכם, ולא מה, ואצל זה, שם אבשלום. הרג את אמנון. הוא דבר, אתה מוצא המון נקודות חיבור שישנם בין שניהם ביחד. טוב, נעצור כאן. רבותיי, מה נקודות החיבור שישנם בין שניהם? דבר אחד אני רוצה לומר. כתוב בזוהר הקדוש, הרי ואחרי זה מרחיב הרבה יותר. האבות הקדושים באו לתקן את חטאו של אדם הראשון. האבות הקדושים, אברהם תיקן עבודה זרה, יצחק תיקן שפיכות דמים, ויעקב תיקן גילוי עריות. ולכן יעקב מכריז על עצמו בגיל 84, כוחי וראשית עוני, כך הוא מכריז על עצמו. ויעקב אינו היה מושלם בנושא הזה, לכן מיטתו הייתה שלמה, לא היה בו שום פסולת. ההשלמה של זה היה יוסף הצדיק, שעמד באותו מידה עם מידת היסוד, ועמד בניסיון של אשת פוטיפר. זה היסוד של האבות הקדושים עם יוסף שבאו לתקן. גם דוד המלך היה בו סוג של תיקון לחטא אדם הראשון. למה? כי כתוצאה מחטא אדם הראשון נגרם מוות לעולם. אמר לו מה? כפר אתה ואל עפרת שוב. אדם היה אמור לחיות לעולם אם לא היה חוטא בחטא אדם הראשון. היות והוא חטא, קרה מזה כתוצאה של מוות. לכן כותב הארי הקדוש, קבורים כל האבות הקדושים בחברון. למה בחברון? כי חברון היא עיר מקלט. עיר מקלט, הם צריכים לגור שם. למה? כי אדם שהורג נפש בשגגה, איפה הוא נקבר? הוא חי בעיר מקלט ונקבר בעיר מקלט, לכן הם מתו שמה, במות הכהן הגדול הם משתחררים. אם ככה יוצא שדוד המלך, שבא גם הוא לתקן, הוא מתחיל את המלוכה שלו מעיר המקלט של חברון, כי גם הוא בא לתקן את העניין הזה. רבותיי, בא כאן האחידה ואומר דבר נפלא. אומר האחידה, דע לך, שיעקב אבינו דאגתו הייתה לדבר אחד. אם אדם הראשון, החטא, השנים שלו לא טובות. אני נתתי לדוד המלך 28 שנים. אם אני אחטא, הלכו ה-28 שנים, אז דוד המלך לא יחיה. אין לו חיים משלו. הוא חייב לקבל תרומות. אז הוא לא יחיה. אז איך הוא יחיה? אני צריך לא לחטוא. אומר יעקב אבינו, אני עד היום לא חטאתי, אין לי חטא. מה כן? יכול להיות שיקברו אותי במצרים.
אם יקבירו אותי במצרים, יהפכו אותי לעבודה זרה. אם יהפכו אותי לעבודה זרה, דרכי יחטאו, עשו בשנים שלי, לא תהיה לה שוות כלום. אמר לו, אני מבקש לך בקשה אחת, שים נא ידך תחת ירכי וישבע, אל תקברני במצרים. זה מה שהוא מבקש ממנו. מה? ויאמר ישבע לי וישבע לו, וישתחו ישראל על ראש המיטה. שואל הספר חידה, מה כתוב? ועשית עמדי חסד ואמת. מה זה עמדי? הוא מביא שחר לתורה, שאומר, אני צריך לומר, ועשית עמי, מה זה עמדי? אמר לו, עם די. מה זה די? די זה דוד המלך. דוד זה גימטרי 14, ודי, דלת י' זה גם כן 14. הוא אומר, תעשה טובה, אתה יודע מי? עם דוד המלך, למה? כי אם אני אהיה מה? אני עבודה זרה, אז השנים שלי לא שוות כלום. אם השנים שלי לא שוות כלום, אז דוד המלך הוא יחיה. ועשית עמדי, במה תעשה חסד עם דוד? אל תקברני במצרים, כדי שאני לא יהיה עבודה זרה, ואז השנים שלי לא תהיה שוות. אומר, וחוץ מזה, אני אבקש ממך שתשבע לי שאתה תיתן לו גם 37 שנים, כדי שיהיה לו 70 שנה. אמר, אנוכי ישבע, אני נשבע לך שגם אני אתן לו את זה. יוצא רבותיי, שכל שנות חייו של דוד המלך באו בזכותו של יעקב אבינו. אברהם נתן לו 5, יעקב 28, ודאג שגם יוסף ייתן לו את זה. איפה הוא לומד את זה? הוא לומד את זה מפסוק כאן, שים נא ידך. ידך אומר זה גימטריה של 34, תוסיף לזה 3 אותיות, זה 37, אומר שים נא אחת הידך שתיתן לו גם אתה 37. וישבע לו וגם הוא נתן לו. אם ככה יוצא שכל 70 שנות חייו של דוד המלך נלקחו מאיפה? מיעקב אבינו, שהוא דאג שיהיה לו חיים. אם הוא דאג שיהיה לו חיים, נוכל להבין טוב מאוד מדוע הולך דוד המלך ובהכרה טובה נותן לו מה? 147 פרקים בתהילים, כאות תודה רבה על כך שיעקב אבינו תרם את שנות חייו והתרים גם את יוסף הצדיק למטרה הזאת, כדי שיהיה לדוד המלך 70 שנות חיים, ולכן נתן לו 147 שנים. מסיימים את חומש בראשית, חזק חזק ונתחזק בעזרת השם, ונזכה כולנו להרבה שפע של שמחות בעם ישראל, בזכות סיום חומש בראשית, וקדוש ברוך הוא בעזרת השם ימלא כל משאלות ליבנו לטובה. Amen.